שלום לכולם, אני שחר, מי שלא מכיר, ובעצם היום אני עושה לכם מדריך לאיך לעשות רקע למסך של המחשב. אז אני לא רוצה לחפור לכם, בואו נתחיל. הדבר ראשון, אפשר להיכנס לקבצים, למשל זו אופציה ראשונה, שהיא טיפה קשה אבל בסדר. ולקחת איזה תמונה שבא לכם, ואז פשוט למשל תמונות כנס. אחרי שבחרתם אתם לוחצים על המקש הזה ואתם עושים, טוב, עדיף שאני אראה לכם אותו ויותר פשוט מהגוגל. אתם נכנסים לגוגל שבטח יש אותו לכל אחד, אתם כותבים מה שבא לכם, אני כותבת רקעים למחשב והולכת לתמונות, ויש פה מלא רקעים מאוד מגניבים, יפים. אז כל אחד יכול לבחור איזה רקע שבא לו. אני אבחר את הרקע, איזה רקע בא לי את הרקע הזה. אתם לוחצים על המקש הזה, בקיצר המקש הזה, ואז נפתח לכם זה. ואז זה נפתח לכם פה. איפה שאתם לוחצים על זה דקה, אתם לוחצים, ואז אתם עושים פה שמו תמונה בשם. אתם מוחקים וכותבים מה שבא לכם. אני אכתוב רקע, נגיד, ואז זה נפתח לכם פה. אתם יכולים, זה גם נפתח לכם פה במסך, פה הנה כתוב רקע, וגם בגוגל פה למטה. גם פה זה נפתח לכם וגם פה זה נפתח לכם. אז בעצם אני בוחרת מהגוגל, אני לוחצת ואז לוחצת על החץ, עושה פתח, ואז זה נפתח לתמונה. אני לוחצת שוב פעם על המקש הזה, לוחצים איפה שבא לכם. אחרי שאתם לוחצים, אתם כותבים רקע, אקבע כרקע שולחן עבודה, לוחצים, ואז בעצם יש לכם רקע למחשב. אתם יכולים לבחור איזה רקע שבא לכם, זה באמת ממש מוסיף. גם מה שאני עשיתי קודם, את מצליפה לכם, כאילו, עזבו. אז כן, ככה עושים רקע למחשב. אז אם אתם רוצים עוד מדריך לכל מיני דברים, אני אשמח שתכתבו לי פה למטה בתגובות, רק אם הן פעילות והן לא נחסמו. אתם יכולים לכתוב לי מה שבא לכם, מתי שבא לכם ובאיזה סרטון שבא לכם. אז אם אתם רוצים עוד סרטונים של המחשב, אז תכתבו מטה בתגובות, וזה המדריך, וזהו, ביוש.